רוצים לראות ולהציג, זה משהו אחד. יש את המערכות שכותבות קוד. אני מניח שעד עכשיו, בנקודה הזאת בזמן, אני מניח ש... אולי באוכלוסיית הסטודנטים זה עוד יותר. מי פה כבר השתמש ב-ChatGPT? ובדיוק, הייתי מניח שבאוכלוסיית הסטודנטים עוד יותר לעומת אוכלוסייה רגילה. למה? כי יש שיעורי בית, אוקיי? ו-ChatGPT יודע לפתור לנו את השיעורי בית, הוא יודע לפתור לנו משימות של תכנות, ואלה דברים שבאמת, כמו שאמרתי, עד לפני חצי שנה, גם אני בתור מרצה בתחום של בינה מלאכותית, לא ראיתי את הדבר הזה מגיע וכל כך מהר, וזה פשוט נחת פה. ChatGPT הופיע ב-30 בנובמבר, מי שלא מכיר, בכל אופן אני אתן את הרקע, זה מנוע שחברת OpenAI, מייקרוסופט השקיעה ב-OpenAI 10 מיליארד דולר, החברה שווה כ-30 מיליארד דולר, ככל הנראה החברה שווה הרבה יותר, כי המוצר שהיא הציעה הוא בפער גדול מאוד, לעומת כל מצבי אחר כרגע בעולם, כלומר לגוגל, שהם פספסו פה, הם גם מאבדים בגלל זה אולי נתח שוק מסוים, שזה הולך למנוע בינג של מייקרוסופט, פלוס כמובן יכולות. אז בעולם הזה, אם נסתכל רגע, מתחילים להיוולד הרבה מודלים. אצל גוגל יש את בארד, פייסבוק שחררו, אם אני לא טועה, זה נקרא אלפקה, או למה, או שם של חיה כלשהי. סין גם מייצרת מודלים כאלה. כלומר, כל העולם, ברגע שהוא ראה את הכוח של הדבר הזה, כל העולם רץ לשם. זה רץ לשם בגלל כל use case אפשרי. היכולות של הכלים האלה, תחשבו, בסופו של דבר, הוא מחליף ומסוגל להחליף כל אחד מאיתנו. כלומר, אם זה מפתחים, מתכנתים, אנשי מרקטינג, אנשי פרודקט, כל דבר, לכלים האלה, לאג'נטס האלה, יש את היכולות באמת להחליף אותנו. עכשיו, גם תחשבו מבחינת אנושות ומבחינת חברה על האימפקט של הדבר הזה. אם בעבר במגוון מהפכות תעשייתיות, אם עכשיו החליפו את ה... בוא נביא דוגמה, אם אומרים בעתיד שיהיה רכב אוטונומי סוף סוף, כי מבטיחים אותו הרבה שנים, בסדר? אבל בסוף הוא יגיע. וכשהוא יגיע, תמיד אמרנו, אוקיי, אז נהג עבורי, צריך למצוא עבודה אחרת. מקסימום שילך ללמוד ויוכל למצוא דברים יותר טובים בשוק. פה יש משהו שלא היה קיים לפני זה. יש פה משהו שמחליף את המוח האנושי, אוקיי? ככה אני מסתכל על זה, מכיוון שהדבר הזה מסוגל לכתוב את הקוד, אוקיי? במקומנו. אנחנו יכולים להגיד לו, בוא תכתוב את הטסטים של הקוד הזה. עקרונית הוא לא צריך אותנו שנגיד את זה בכלל. כלומר, אם ChatGPT זה שכבה אחת, התחילו לצוץ כל מיני agents. יש למשל AutoGPT. AutoGPT אומרים לו משימה כללית, והוא מסוגל ללכת עכשיו לגלוש באינטרנט, להביא מידע, לסכם מידע, לנתח מידע, לכתוב דברים, אולי גם לדבר קוד, אוקיי? כלומר, יש יכולות של להריץ, אם משהו לא יתקבל, אם משהו לא רץ, יש פה הרבה יכולות שכיום אנחנו, או לפחות גם אתם, כשהתחלתם ללמוד, לא חשבתם שמישהו עושה את זה במקומכם. עכשיו, רק נזכור משהו אחד בהקשר הזה. לא משנה מה הלבל של זה היום, והלבל של זה כבר היום זה לבל גבוה. תזכרו כמו שבשחמט, אוקיי? בינה מלאכותית לא הולכת אחורה. זה לא שהיום יש לנו איזה משהו נהדר, ומחר זה יהיה פחות טוב, ואחרי זה, זה לא התקדמות כזאת. זו התקדמות שרק הולכת ומתקדמת, וגם בקצב שהוא לא לינארי. אז אם תסתכלו על עולם השחמט, בתור דוגמה, כיום אין בן אנוש שמשחק מול הבינה המלאכותית הכי מתקדמת בתחום של שחמט. כלומר, אם בעבר, כשהתחום היה יותר צעיר, אז היה את המשחקים האלה של אדם נגד מכונה, היום זה לא קיים. כי אין בן אנוש שיכול לנצח. כנ"ל במשחק של גו, יש משחק שנקרא גו, זה משחק שהוא עוד יותר מורכב משחמט, וגם בגו זה המצב. כלומר, כיום, אם בני אנוש משחקים נגד בינה מלאכותית, אז בדרך כלל מורידים כמה כלים מראש במשחק, מהבינה מלאכותית, כדי שלבן אדם אולי יהיה סיכוי כלשהו. אז תסתכלו על זה בהשוואה אלינו, בין אם זה מתכנתים או כל דבר אחר. מתישהו יגיע השלב שבו היכולות של, אם נכליל את זה, של המכונות, יהיו יותר מהיכולות של כל אחד ואחד מאיתנו. כלומר, כמו שלא נתמודד, הוא לא בשחמט,
כנראה יגיע השלב שבו לא נתמודד מולו בתכנון הזה. מבין שיכול להיות, כאילו יש פה משהו שהוא גם מבאס, אוקיי? אבל בסדר, זו המציאות ולשם כרגע העולם הולך. טוב, רקע עליי והחברה, אז אני תום גל, אני חבר בסיטו שלו, אנחנו יותר מאמנות של המדיה, עוסקים בתחום של המדיה, רוח המשפיעות, בינה מלאכותית, אני גם מרצה בארץ של המדיה, כולה מייקרו, כולה סיטו צבא, צפות החלטות של המשפיעות, ישראל דיגה לפה קומפיטר ויז'ן, אני גם בודק של רשות החדשנות, בתחום של בינה מלאכותית, אז חברות שמגישות בקשות לרשות, אז אני מטעם הרשות סוקר את החברות, ומרצה באון ראודר, לימדתי עולם של קורסים, אנדרואיד, תורת קומפילציה, מחשוב ענן, ניגוד אותות, תכנות מקבילי היטרוגני והפוקוס זה בינה מלאכותית. טוב, אז יש צ'אט GPT שכמובן הזכרנו, דיברנו, וכמו שאמרנו, רובכם גם השתמשתם, אז אפשר לדלג עליו. אגב, צ'אט GPT הופיע לעולם ב-30 לנובמבר. אני לא חושב שיש מישהו שעד היום לא שמע את זה, גם לא אנשים מבוגרים שלא קשורים בכלל לעולם של ההייטק. זה ייצר באזוורד ברמה עולמית ובאזוורד באז מאוד מוצלח. מעבר לזה, איזה דברים עוד יש לנו בעולם הזה שנכנס תחת קטגוריה של ג'נרטיב AI, אוקיי? הטכנולוגיות הג'נרטיביות שמייצרות דברים. אז באופן, לא יודע אם להגיד מפתיע או לא מפתיע, יש מודל שנקרא דלי 2, אתם כותבים טקסט, אתם מקבלים תמונות. עכשיו, מה מפתיע או לא מפתיע? זה אותה חברה, OpenAI. OpenAI שהביאו את המודל של צ'אט GPT, OpenAI גם הביאו את דלי. דלי, אני חושב שהיה מהמודלים הג'נרטיביים הראשונים שפרצו כולם דרך, ואני חושב שזה מצב מאוד מיוחד. כלומר, בעולם היום שיש חברות ענק של אמזון, פייסבוק, גוגל, וזה לא חברות שלא מתעסקות בבינה מלאכותית, שצצה חברה, אפשר להגיד שהיא נולדה היא חברה עלומת שם, והחברה הזאת כיום, מבחינתי לפחות, היא החברה הסופטוור, בינה מלאכותית, הכי מתקדמת בעולם, כי כרגע ביד יש לה את הטכנולוגיות הכי חזקות בעולם. אוקיי, אז דני, כמו שאמרנו, מאפשר לנו את אותו טקסט לאימג', וכמובן יש מודלים אחרים שאחרי זה נכנסו, מעבר לזה יש את מיד ג'רני. אגב, מי ישתמש בדלי או במיד ג'רני או באחד מהם? אז אני רואה שיחסית מעט, אבל זה בסדר, כלומר, היוז קייסים שלכם, מה היה היוז קייסים? למה השתמשתם בזה? זה בסקרנות או רציתם לשתור משהו למצבות? סקרנות בעבודות, איך חזר בעבודה, כאילו ליצוריות של עבודה? API שאנחנו יכולים להשתמש בו, לשלם פר טוקן, סוג של פר מילה. יש את Stable Diffusion. Stable Diffusion זה מודל שהוא פתוח, ובפועל אתם כותבים לו מלל, אני יכול להגיד לו מלל ברמה של תייצר לי כיתה עם 40 סטודנטים שנמצאת מול מרצה, בתאורה ככה וככה ומיקום מצלמה ככה וככה, וזה ייצר לנו באמת תמונות אמיתיות, מוחשיות, מציאותיות, וכל מה שאנחנו רואים היום, שאני חושב שכבר הלבל פנטסטי, שוב, זה רק משתפר ומשתפר. כלומר, הדברים הבאים שאמורים להיכנס ולהיות עוד יותר חזקים, זה מומי מלל, תייצר לי פרסומת, אוקיי? אני יכול להביא את הסקריפט ונקבל מזה וידאו. אני לא צריך אפילו לכתוב את הסקריפט, כי צ'אט GPT, אני יכול להגיד לו, תרשום לי את הסאבסקריפט של איזה פרסומת, לא יודע, לפיצה, הוא יביא את המלל, זה יעשה את הוידאו, יש פה עולם חדש, ואתם רואים בנישות האלה שעכשיו הצגנו, תחשבו איך זה משפיע על מקצועות קיימים, על איזה קריאיטיב למיניהם, על אורחים, על מי שכותב בכלל, אפילו מלחינים של שירים, אוקיי? כלומר, אין מקום שהטכנולוגיות האלה לא משפיעות, בצורה יוצאת דופן.
אוקיי, מעבר לזה, יש חברה ישראלית שנקרא סטיילטק. אופטימייזר באופן כללי גם משקיעה בחברות, אז סטיילטק זו אחת מהחברות שאנחנו משקיעים בה. סטיילטק, מה שהם עושים מאוד מעניין, והתמונות פה אמיתיות. עכשיו, התמונות שאתם רואים, הנשים האלה, הדוגמניות, הן לא קיימות, והבגדים הספציפיים, הבגד קיים, אוקיי? אבל מה שסטיילטק עושים, הם באים להחליף למעשה את הימי צילום. כלומר, מקבלים את הבגד, יכול להיות שקיבלנו את זה בווידאו, יכול להיות שקיבלנו את זה. מהדבר הזה, מהדאטה של הבגד, שיכול להיות שהוא צולם על דוגמה, אומרים עכשיו, תייצר דוגמנית עם שיער אדמוני, גבוהה, שלובשת את הבגד במנוחת ככה וככה, עם מיקום של מצלמה כזה או אחר. כלומר, הדבר הזה נוצר מטקסט, כן? כלומר, יש פה אימון של Neural Networks, רשתות נוירונים, והדבר הזה שאנחנו רואים פה נוצר מטקסט. מעבר לזה, בכל העולם הזה, כמו שאמרנו, יש הרבה חברות, אז גם לגוגל יש להם מודלים, המודל שלהם נקרא Imagine, אז יש להם גם מודל של כנר, מטקסט, ומליט התמונות. אז בכל אופן, מה שאנחנו רואים פה, ואנחנו חשופים להמון דברים, אגב, אלה חלק מהתוכנות שאפשר לראות שייצרו פה. אז אתם רואים פעילים כל הכל שהוא, ג'ירפה שנראה שיצא שם לא ברור, אני הולך לתפעם עם מיקרוגל. יש פה עולם, או יש שם איזה לופי שהולך לו, כנראה, באזור ניו יורק. יש פה עולם שתחשבו כמה מורכב לייצר את זה. אוקיי, אתם מתכנתים. כמה מורכב זה צריך להיות בשביל משהו שייצר מאפס, בכלל שהוא יבין את המדל שמבקשים, ושהולך לשים value של כל פיקסל, שהולך לענות על מה שביקשו, אוקיי? היכולת הזאת היא אדירה. עכשיו, מעבר לזה, כמובן, הרבה חברות ענק בטכנולוגיות האלה, ועוד משהו שחשוב להבין על העולם הזה, זה הייתה תקופה, אני חושב שסטארט-אפים יכלו להיוולד ולקום ולעשות טכנולוגיות של בינה מלאכותית ולהביא מוצרים. כיום, כמובן סטארט-אפים תמיד יכולים להיוולד, אני לא יודע אם הם יכולים להביא את החדשנות של לייצר מודלים כאלה. זה לא כי הם לא יכולים לייצר את המודל, אלא בגלל כוח המחשוב שצריך בשביל כבר לאמן את המודל. אני אתן לכם דוגמה, OpenAI. OpenAI, כמו שאמרנו, מייקרוסופט השקיעה ב$10 מיליארד. הם נהנים מכוח מחשוב של מייקרוסופט. אם מישהו עשה פה קורס בינה מלאכותית, בטח חיפשתם איפשהו GPU, שיהיה לכם קצת זמן נורמלי של ליבון. האם מישהו יודע פה, או רוצה לזרוק מספר, אני אגיד יותר או פחות, כמה GPUs השתמשו בהם בשביל לאמן את המערכת של ChatGPT? מישהו יודע? מישהו רוצה לזרוק מספר? 2,000. אז אמרת 15,000, מישהו אמר 2,000, יותר? 33 מיליון פחות, סבבה. אז בכל אופן, 90,000 GPUs, 90,000 מעבדים גרפיים. עכשיו רק שתבינו מה זה 90,000 מעבדים גרפיים האלה, תחלקו את זה ב8, ב-NVIDIA יש מערכות שנקראות DGX, המערכות האלה זה סופר קומפיוטר, כל אחד כזה, כלומר כל שמיניה שאמרנו עולה סדר גודל $200,000 $400,000. יש להם 90,000 GPUs ו-280,000 CPU cores. יש להם פה כוח עיבוד שתחשבו רק החשמל שהדבר הזה מצריך בשביל לאמן את המודל, זה מיליוני דולרים. בגלל זה אני אומר כבר חברות שהחדשנות תצטרך באמת לנבוע מהם, כלומר אימונים בלארג'סקייל הזה, כבר פוחתות. בגלל שללחוץ על Enter ולהמתין לטריינינג לתוצאות, זה לבד שווה מיליוני דולרים. לא לדבר על הכוח מחשוב פה, כן? אז בסדר, כמה זמן נותר? מה? דקה. דקה זה נהדר. אוקיי, עכשיו מעבר לזה, יש הרבה צ'אלנג'ים שבעבר חברות יכלו להשקיע בעולם. לאמן את המערכת שלהם. אולי יש מערכת רפואית שרוצה לזהות כלי ניתוח. אולי יש מערכת סורווילנס שרוצה עכשיו לזהות את האנשים בקהל ורוצה לעשות טרקינג אחריהם.
כל הדברים האלה הצריכו גם פיתוחים ופיינטיונינג ולאמן את המודל וכו' וכו' וכו'. אנחנו רואים ככל שהזמן עובר, יש טכנולוגיות שמונגשות לכולם, שמעלימות הרבה חברות, הרבה נאום, הרבה אימון אולי שהם עשו, והידע שמופץ בכל העולם, חשוף לכולם, מעלים את כל הדברים שהיו לפני. למשל, פייסבוק. פייסבוק, מטא, לפני שבועיים הוציאו מודל שנקרא סאם. סאם זה סיגמנט אניפינג מודל. סיגמנט זה כמו תהליך של אובג'קט דיטקשן, זה קלסיפיקציה פר פיקסל, כלומר בפשטות, כשיש לי תמונה אני מסמן איפה כלב, איפה דשא, איפה שמיים, אני מזהה הכל, אבל ממש כאילו סרטטתי מסביבו. הם הוציאו מודל שעושה סגמנטציה להכל. הם אימנו אותו, אני חשבתי כמה זמן היינו צריכים לאמן את זה, אם היינו עושים את זה על GPU אחד אצלנו במשרד. הם אימנו את זה רק עם 256 GPUs, חמישה ימים, על GPU ה-100, שלנו זה היה לוקח 14 שנים לעשות את האימון, אז הם עם הכוח מחשוב שלהם, אז מן הסתם לחמישה ימים. וזה מודל שנגיש לכולם, אוקיי? אז יש פה, אנחנו רואים הרבה התקדמויות, הרבה יכולות, כתיבת הכל. בקיצור, יש פה עולם, ממש עולם, של בינה מלאכותית יוצרת, ואם בעבר אנשים אמרו, מחשב, לא הולכה לעשות משהו, יצירת אומנות כמו שבן אדם מייצר, אין לו רגש, אין לו זה, אין לו זה, אין לו זה. בעבר הייתי צריך להביא הרבה הסברים, היום אני לא חושב שאני צריך להסביר כלום על זה. רואים את התמונות שזה מייצר, רואים את הוידאוים שזה מייצר, רואים את התשובות של ChatGPT, אנחנו מבינים שאנחנו עומדים מולנו דברים בהחלט יצירתיים, שרק רוצים להתקדם. אז זה בגדול, שמחתי לשוחח. אני אתן לך עוד זמן.